מגילה דף י"ג מתחילים בעזרת השם, דף י"ב עמוד ב', שמונה שורות מלמטה, סוף השורה במילים איש יהודי היה בשושן הבירה. כשרוצים לתאר את מרדכי היהודי שעל ידו נעשה הנס של מגילת אסתר, הפסוק מייחס אותו. הוא היה איש יהודי היה בשושן הבירה וגומר ושמו מרדכי. מי היה אביו? בן יאיר. אביו? בן שימי. אביו של שימי, בן קיש. ומי היה אביו של קיש? לא כתוב. פסוק חותם ואומר, איש ימיני. היה משבט בנימין. נו, אז תכתוב את כל הייחוס עד בנימין. התחלת לייחס, תמשיך. מאיקה אמר, למה הבאת דווקא את השמות של השלושה סבים האלה? אילי ייחוסה קאתה, אם אתה מחפש לייחס אותו, ליחסי ואזיל עד בנימין, תאמרת ריחוס עד בנימין, מבנימין עד אדם הראשון כבר כתוב בפסוקים. אלא מה ישנה הני? זאת אומרת שלא מחפשים לייחס את כל אבותיו ואבות אבותיו, אז למה בחרו דווקא בשלוש השמות האלה? יאיר, שימי, קיש. מתרצת הגמרא, תנא, כולן על שמו נקראו, השמות שהזכירו הם על שמו של מרדכי. בן יאיר, בן שהאיר עיניהם של ישראל בתפילתו, הכוונה למרדכי, בן שמעי, בן ששמע כל את תפילתו של מרדכי, בן קיש, שמרדכי הקיש על שערי הרחמים והשערים נפתחו לו. מצד אחד, כתוב על מרדכי, איש יהודי, לכאורה. שהוא מגיע משבט יהודה, עלמא מיהודה כהתה. ומצד שני קראי ליה איש ימיני, שהוא מגיע משבט בנימין, עלמא מבנימין כהתה. אז האם הוא משבט יהודה או שהוא משבט בנימין? מתרץ את הגמרא כמה תירוצים. תירוץ ראשון, אמר רב נחמן, מרדכי מוכתר בנימוסו היה. הוא היה מוכתר בשמות נאים. יש מבארים שרב בר בר חנא בא לבאר מה הכוונה. אמר רבב בר בר חנא, אמר רבי יהושע בן לוי, אביו של מרדכי היה מבנימין, משבט בנימין, ואימו הייתה משבט יהודה, ולכן קראו לו גם איש יהודי וגם איש ימיני. תירוץ נוסף, למה פעם הוא נקרא איש יהודי ופעם אחרת איש ימיני? ורבנן אמרי, המשפחות של שבט יהודה ושל שבט בנימין, כל אחת מהן מתחרה זו בזו בזכות מי נעשה הנס על ידי מרדכי. משפחת יהודה אומרת, הנהגרים, בזכותי נולד מרדכי. דמית יליד מרדכי, למה? הוא הרי מהצאצאים של שמעי בן גירה. ופעם שמעי בן גירה קילל את דוד, שהוא משבט יהודה, כשדוד היה מלך והוא היה מורד במלכות, ודוד המלך היה צריך להרוג אותו. ובמקום להרוג אותו, דוד המלך אמר, אל תעשו לו כלום. זה שהוא קילל, אלוקים אמר לו כלל. בגלל שלא הרגו את שמעי בן גרה, יצא ממנו מרדכי היהודי. לכן, משפחת יהודה אומרת, גרים, אנחנו, שמאיתנו אייש את דוד המלך, גרמנו שיוולד מרדכי למצליד מרדכי. למה? בזכות דלא קטלי דוד, שדוד לא הרג לשמעי בן גרה. אפילו שהוא היה מורד במלכותו של דוד, הוא היה חייב מיתה. ומרדכי היהודי בא מזרעו של שמי בן גרה. ומצד שני, משפחת בנימין אמרה, בזכות זה, בזכות זה. מציאות, מזרעו של מי בא מרדכי? מנאי קהטי, כה, הוא מגיע מהשבט שלי. תירוץ נוסף, רבה אמר, כנסת ישראל אמרה לאידך גיסא, התלוננה. בגלל איש יהודי ובגלל איש ימיני קרה כל הגזרה של המן הרשע. ראו מה עשה לי יהודי. הכוונה תראו מה עשה אחד שהיה משבט יהודה, הכוונה לדוד המלך. ומה שילם לי ימיני, תראו מה שילם שאול המלך שהיה ימיני, היה משבט בנימין. מה הפירוש? מה עשה לי יהודי? מה עשה לי דוד המלך? שהוא יהודי, הוא משבט יהודה. דלוקטלי דוד לשמעי בן גרה, שהוא לא הרג את שמעי בן גרה שהיה חייב מיתה, כי הוא מרד במלכות של דוד המלך, והוא קילל אותו. אם הוא היה הורג את שמעי בן גרה, לא היה נולד מרדכי היהודי. נו מה, מה זה יעזור? מרדכי היהודי, הוא התגרה באמן. הוא הרגיז את אמן. דתיאליד מיני מרדכי דמקניבי אמן. והמן רצה לנקום במרדכי, ומזה נהיה הגזרה. ומה שילם לי ימיני, שאול המלך שהיה משבט בנימין, ימיני, דלא קטלי שאול להגג שמואל הנביא אומר לשאול המלך, לך תילחם בעמלק, תהרוג את כולם. והוא חמל על אגג, מלך עמלק. בגלל שהוא לא הרג את אגג, התייליד מיני המן דמצער לישראל, הכל בא באשמתו של שאול המלך שהוא לא הרג את הגג וממנו נולד המן, שצעיר את עם ישראל. הסבר נוסף, למה פעם אחת קוראים לו יהודי, פעם אחת קוראים לו ימיני. רבי יוחנן אמר לעולם מרדכי משבט בנימין קהתי. ומה העיקר היא למה קוראים לו יהודי? פשוט מאוד, כי הוא יהודי. מה המשמעות של יהודי? אתה יהודי? מה זה יהודי? על שום שכפר בעבודה זרה, שכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. איפה אנחנו מוצאים את זה? כי דכתיב, יבוכדנצר הלך עשה צלם, שכולם השתחוו. באו הקסדיים ואמרו לו, איתי גוברין יהודאין, וגומר, הם אמרו לו, באו יהודים, לאלוהיך לא פלחין, שהם לא מוכנים, לא מוכנים לעבוד את הפסל שלך. בגלל שהם לא מוכנים לעבוד עבודה זרה, נקראים יהודים. רבי שמעון בן פזי, כי הו פתח בדברי הימים, כשהוא היה פותח לבאר את הספר דברי הימים, שיש בו דברים שצריך לפרש אותם, אמר אחי, כל דבריך אחד הם. כל הדברים שכתובים כמו הרבה שמות, באמת זה בן אדם אחד שכתוב, שהוא כתוב עם הרבה שמות בספר דברי הימים, ואנו יודעים לדורשם למה האדם הזה נקרא בהרבה שמות. הוא מביא דוגמה. דיברנו על איש יהודי, אז מביאים פה ואשתו היהודיה. כלב בן יפונה נשא, התחתן עם בתיה, הבת של פרעה. והיא ילדה את מי? את משה רבנו. היא לא ילדה אותו, אבל היא גידלה אותו. היא מצאה אותו שם ב... בסוף, ותחמול, ותראהו, ועיני נער בוכה וכולי. היא הלכה לקחה את משה רבנו וגידלה אותו. תכף הגמרא תגיד, מכיוון שהיא גידלה אותו, הוא נקרא כאילו שהוא הבן שלה. שמשה רבינו נקרא, זה שהיא ילדה את ירד, אבי גדור, ואת חבר אבי סוחו, ואת יקוטי אל אבי זנוח. אז קודם כל הוא נקרא ירד, גדור, חבר, סוחו, יקוטי אל. ובנוסף, חוץ מהחמש שמות האלה, כתוב כאן שלוש פעמים אבי. אבי גדור, אבי סוחו, אבי זנוח. הגמרא תבהר את המשמעות של השמות האלה. ואלה בני בתיה, ביתיה בת פרעה, אשר לקח, מי שאמרנו קודם, זה אותו אחד. אמרנו, אשתו היהודיה של כלב בן יפונה, שהיה כתוב, מרד, הכוונה, לכלב בן יפונה. בתיה בת פרעה. קוראים לה אשתו היהודיה. מה העיקר היא לה יהודיה? למה היא נקראת יהודיה? על שום שהיא כפרה בעבודה זרה. איפה מצאנו שבתו של פרעה כפרה בעבודה זרה? תכתיב ותרד בת פרעה, הכוונה לבתיה, לרחוץ על היהור. ואמר רבי יוחנן, אתה יודע למה היא הלכה לרחוץ? שהיא ירדה לרחוץ, לטבול לשם גרות מגילולי בית אבי הפרעה. דווקא בז... בזמן הזה שהעם ישראל היו ספוחים, מעונים ומשועבדים, בדיוק אז היא בחרה להתגייר. זה גירות של אמת. כתוב שהיא ילדה את משה רבינו, שאלת השאלה, וכי היא ילדה? והרבית היא בסך הכל גידלה אותו. ומזה שכתוב ילדה, זה בא לומר לך, שכל המגדל יתום ויתומה בתוך ביתו, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. היא ילדה את ירד. מי זה ירד? זה משה. ולמה נקרא שמו ירד? שירד להם לישראל מן בימיו. למה משה נקרא גדור? שגדר פרצותיהם של ישראל שלא יעשו מעשים לא טובים. למה הוא נקרא חבר? שחיבר את ישראל לאביהם שבשמיים. למה הוא נקרא סוחו שנעשה מגן להם לישראל כמו סוכה שמגנה. למה הוא נקרא יקותיאל? שכיוו לאל, כיוו ישראל לאל בימיו. למה הוא נקרא זנוח, שזה השם החמישי, שהוא הזניח עוונותיהם של ישראל על ידי שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, העוונות של עם ישראל נמחלו. בנוסף כתוב שלוש פעמים אבי, אבי גדור, אבי סוחו, אבי זנוח. הוא היה אב בתורה, אב בחוכמה, אב בנביאות. ואלה בני ביטיה וגומר אשר לקח מרד או מרד, וכי מרד שמו, והלא כלב שמו, זה היה כלב בן יפונה, למה זה נקרא מרד? אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא כלב, שהוא היה אחד מהמרגלים שבאו בפרשת שלח לרגל את ארץ ישראל, וכל המרגלים כמעט באו ודיברו דברים רעים על ארץ ישראל, והוא מרד בעצת המרגלים. יבוא כלב שמרד בעצת המרגלים, ויישא את בתיה, בת פרעה, שגם היא מרדה בגילולי בית אביה. כתוב על מרדכי, אשר הוגלה מירושלים, עם הגולה אשר הוגלתה, וגומר. אמר רבה, למה לא כתוב אשר היה מן הגולה? למה כתוב אשר הוגלה? זה בא ללמד שהוא לא היה מהגולה שגלו, אלא הוא גלה מעצמו, מרצונו. כתוב שמרדכי גידל את אסתר, ויהי אומן את הדסה היא אסתר. מצד אחד קראי לה הדסה. ומצד שני קראי לה אסתר, טניה. רבי מאיר אומר, השם האמיתי שלה, אסתר שמה. ולמה היא מכונה ונקרא שמה גם הדסה? על שם הצדיקים שנקראו הדסים. וכן בנבואת זכריה הוא אומר, והוא, השכינה הקדושה, עומד בין ההדסים אשר במצולה. כוונה לצדיקים שגלו לבבל, הקדוש ברוך הוא עומד ביניהם. רבי יהודה חולק ואומר, לא נקרא שמה אסתר והיא מכונה הדסה, להפך, הדסה שמה. ולמה היא מכונה ונקרא שמה גם אסתר? על שם שהייתה מסתרת דבריה. היא לא גילתה מאיזה אומה היא מגיעה. שנאמר, אין אסתר מגדת את אמה וגומר. רבי נחמיה, גם הוא אומר שהדסה שמה. והוא מסביר הסבר אחר למה היא מכונה והיא נקראת אסתר. שהיו אומות העולם על שם יופייה שהייתה כלבנה, קוראים אותה על שום אסתהר. אסתהר זה הכוונה לירח, ללבנה. בן עזאי אומר, אסתר, שמע, ולמה היא מכונה הדסה? כי היא הייתה בינונית כמו הדס, כמו הדס. היא לא הייתה גבוהה מדי, לא ארוכה, ולא הייתה נמוכה, קצרה, לא קצרה הייתה, אלא בינונית כהדסה. רבי יהושע בן כורחה אמר, היא נקראת אסתר. ולמה היא מכונה הדסה? שהיא רק רוקת הייתה, כמו הדס. ואם כן, לא היה לכן. אז אם כן, איך היא מצאה חן בעיני כל רועיה? וחוט של חסד היה משוך עליה. הקדוש ברוך הוא נתן לכן חן, חוט של חסד. כתוב על אסתר, שמרדכי גידל אותה, כי אין לה אב ואם. הפסוק אומר, הוא, במות, אביה ואימה. אם אין לה אב ואם, איך אין לה אב ואם? כל אחד מבין שהם נפטרו, למה לי? למה, למה, למה צריכים לקפול שוב ולומר? אמר אב האחה. זה בא לומר שאפילו יום אחד לא היה לה אב ואם. כי כשהיא ברתה אימה, מת אביה, והוא לא ראוי להיקרא אב. וכשהיא הלדתה, מתה אימה, והיא לא ראויה להיקרא אם. ובמות אביה ואימה של אסתר, לקחה מרדכי לא לבת. גידל אותה. תנא משום רבי מאיר, חידוש, אל תקרא לבת, אלא לבית. ביתו זו אשתו, לאישה. וכן הוא אומר שבת הכוונה לבית, כתוב ולרש אין קול לאוריה כי אם כבשה אחת קטנה, אוריה זה שהיה בעלה של בת שבע לפני שדוד התחתן עם בת שבע. כתוב שם שבה נתן הנביא להוכיח את דוד המלך, אז הוא אומר היה אחד שלא היה לו שום דבר. כי אם כבשה אחת קטנה אשר קנה ויחייה ותגדל עמו ועם בניו יחדיו מפיתו תאכל מכוסו תשתה ובחיקו תשכב ותהי לו כבת. והנמשל היה שכוונה לאוריה שהייתה לו אישה אחת בת שבע. נשאלת השאלה וכי משום דבחיקו תשכב אבא התלי כבת? זה מלשון של, של אישה לא כמו בת אלא כבית, אך אינם היא אותו דבר מרדכי, כשהוא לקח את אסתר, שהייתה לו כבת, הכוונה לבית, הוא נשא אותה. כשאסתר נלקחה לבית המלכות של אחשוורוש, כתוב שהביאו לה ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך וגומר. למה צריך שבע נערות? תהיה אפשר אחת? אמר רבה, שהיא ביקשה שיהיה לה שבע נערות וכל יום תבוא אחרת, שהייתה מונה בהם ימי השבת. נערה אחת ליום ראשון, אחת ליום שני, ככה כל פעם כשהגיעה נערה מסוימת ידעה איזה יום בשבוע. וכשהגיעה המשרתת של שבת, ידעה אסתר שהיום שבת. הפסוק אומר, וישניה ואת נערותיה לטוב וגומר. מה היה שינוי? מה, מה היה טוב בזה ששינו את נערותיה? אמר רב שאכילה מאכל יהודי, מאכל כשר. נערותיה היו צדקניות ולא רצו לאכול דבר איסור. ש... וישניה ואת נערותיה, שהנערות האלה היו, משונ... היו שונות לטוב, שהם שמ... הביאו לה לאכול אוכל כשר והם בעצמם אכלו כשר. ושמואל אמר, שכילה קדלי שכילה... דחזירי. זאת אומרת, וישניה, שכולם מעם ישראל חייבים לאכול כשר. ו... אסתר הייתה חייבת לאכול חתיכות בשר של חזירי. ומכיוון שהייתה אכלה את זה בעל כורחה, היא לא נענשה על זה. אסתר, רבי יוחנן אמר שהוא האכיל אותה זרעונים. לכן הוא אומר שטוב לצדיקים לאכול זרעונים, כשהם לא יכולים לאכול בשר שנבלות וטרפות, הזרעונים טובים להם כמו בשר. כמו שהפסוק אומר, ויהי המלצר נושא את פת בגם, הוא היה לוקח לעצמו את המאכל של המלך שהיה מיועד לדניאל ולחנניה, מישאל ועזריה, ובמקום זה היה נותן להם זרעונים מיני קטניות. יש מנהג בפורים לאכול זרעונים, נגד זה, נגד הפירוש הזה שרבי יוחנן אומר שאסתר בבית המלך הייתה אוכלת זרעונים. אותם נערות שבאו אל המלך לפני שהם הגיעו אל המלך, היו מטפחים אותם. איך? שישה חודשים בשמן המור. מהי שמן המור? מביאה הגמרא שני הסברים. הסבר ראשון, רבי חייא בר אבא אמר שזה צורי שנוטף מעץ שנקרא מור. זה נקרא סטקט. וסחים את זה על האור כדי להעשיר שיער. רב הונא אמר, שמן המור זה שמן שיוצא מזית. שלא גדל עדיין ולא הביא עדיין שליש גידולו. טניה רבי יהודה אומר, אנפקינון, שזה סוג של שמן שהוא לא טוב להשתמש בו למנחות בבית המקדש, אנפקינון הזה זה שמן זית שלא הביא שליש. ואמרנו שזה גם הכוונה שמן המור. ולמה שכין אותו את השמן הזה? שמישיר את השיער ובנוסף לזה הוא מעדן מצעיב ומצעיל את הבשר. הפסוק אומר, כשאחשוורוש היו מגיעות אליו את אותם נערות, אל בית המלך, בערב היא באה, ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני. אמר על זה רבי יוחנן, מגנותו של אותו רשע, אומר רשי, גנותו הוא זה שהוא בועל נשים ומשלחן. למדנו אבל שבחו. שלהם משמש מיתתו ביום. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. אמר רבי אלעזר, מלמד שלכל אחד ואחד אסתר נדמתה לו כמו שהיא מאומתו. את... כל אחד היה אומר עליה, זה משלנו, אף אחד לא ידע שהיא יהודייה, כל אחד חשב שמהעם שלו. הפסוק אומר, ותלקח אסתר אל המלך אחשורוש, אל בית מלכותו, מתי זה היה? בחורף. בחודש העשירי הוא חודש טבת. למה סובבו שזה בדיוק יצא שהיא באה אליו בחודש טבת? כי חודש טבת זה קר, וזה ירח שהגוף נהנה מן הגוף. כותב רש"י, מפני הצינה. והעיד לך כתוב שהם מתכוונים מן השמיים לחבבה על בעלה. פסוק אומר ויהאב המלך את אסתר מכל הנשים, מטיסה חן וחסד לפניו מכל הבתולות. מצד אחד כתוב נשים, מצד שני כתוב בתולות. אמר רב, כשביקש לטעום טעם בתולה, טעם. טעם בהולה, טעם. כתוב, שכשהוא לקח את אסתר, ויעש המלך משתה גדול וגומר, והנחה למדינות עשה, וייתן מסעות. זאת אומרת, אסתר המלכה, כשבא אל אחשוורוש, שואל אותה, תגידי, מאיזה עם את? היא לא רצתה להגיד לו. אז הוא עשה משתה גדול, עשה הנחה למדינות, נתן מסעות, מתנות. אומרת הגמרא, בהתחלה הוא עבד משתייה, עשה משתה גדול לכבודה, תגלי לי מה השם, ש... מאיזה עם את? ולא גל יליה. כי מרדכי אמר לו לא לגלות. דלי קרגה לכבודה הוא הוריד מיסים. בשביל אחשוורוש להוריד מיסים זה סיפור לא פשוט. הגמרא אמרה לאל שהוא העלה הרבה מיסים. בכל זאת, ולא גל יליה, לא גילתה לו את העם שלה. שדר פרדישני, שלח מתנות לשרים בשמה. חשב שהיא תהיה מוכנה לגלות עכשיו את העם שלה, ולא גל גלילי. למה כתוב בהמשך, וביקבץ בתולות שנית וגומר? זהו, כבר בחרו מלכה, אסתר. אז למה עוד פעם קיבצו בתולות? וגם, מה זה קשור לזה שהיא לא רצתה לגלות את עמה? אומרת הגמרא, אזל הלך אחשוורוש, שקל עצה ממרדכי, איך אפשר להוציא מאסתר? את העם שלה, מרדכי הוא זה שאמר לה לא לגלות. ועכשיו הלך ועשה לה טובה נוספת, מה הוא עשה? אמר, אתה רוצה להוציא ממנה? מאיזה עם היא מגיעה? הוא לא סיפר שהוא זה שאמר לה לא לגלות. תן לך עצה. אין אישה מתקנאה, אלא בירך חברתה. אלא כשיש שני נשים ש... שנשואות נס... לאדם אחד, אז אחת מקנאה בשנייה יותר. לכן... אם אתה תרצה לשאת אישה נוספת, אולי זה יגרום לה שהיא לא תהיה מוכנה לזה, ואולי תגלה לך. ואפילו האחי, למרות שהוא באמת עשה דבר שעל פי דרך הטבע הייתה אמורה להישבר ולגלות לו, לא גל ילי, היא לא גילתה לו. תכתיב, אין אסתר מגד את מולדתה וגומר. אמר רבי אלעזר, מהי דכתיב, לא יגרע מצדיק עיניו. הקדוש ברוך הוא לא מסיר את עיניו מלהתבונן במעשיהם הטובים של הצדיקים ולשלם להם כמעשיהם הטובים. בשכר צניעות, הצניעות המיוחדת שהייתה בה ברחל, כמו שהגמרא תספר מיד, זכתה רחל ויצא ממנה שאול, שגם הוא היה מופלג בצניעות. ובשכר הצניעות שהיה בו, בשאול המלך, זכה ויצאת ממנו אסתר, שגם היא הייתה צנועה. והגמרא מיד מפרטת. מהי צניעות שהייתה בה ברחל? דכתיב, כשיעקב אבינו הלך להינשא לרחל, ויגד יעקב לרחל, מה הוא אומר לה? כי אחי אביהו, אני אח של אבא שלך, אבא של רחל הוא לבן, אתה אח של לבן? וכי אחי אביהו? והלא, הוא היה בן של רבקה, רבקה הייתה אחות של לבן, אחות אביהו. בן אחות אביהו, אלא יעקב אמר לה לרחל, מי נסבה לי? את רוצה להינשא לי? אז היא אמרה, לא, אמרה לי, אין, כן, אבל מי הוא? הבא, לבן, רמה הוא, הוא רמאי, ולא יכיל את לי, אתה לא תוכל להסתדר איתו. אז יעקב אבינו אמר לה, לרחל, אחיו ענה ברמאות, אם הוא רמאי, אני הרמאי בדיוק כמוהו, אני אסתדר איתו. אז רחל אמרה לי ליעקב, ומישארי לצדיקי לסגווי ברמאותה, וכי הצדיקים מותר להם ללכת בדרך של רמאות, בשקר. אז יעקב אמר לה לרחל, אין, אם יש פה אדם רמאי, מותר ללכת איתו ברמאות. כמובן, צריך לדעת באיזה אופן. כמו שהפסוק אומר, אם נבר, אם אדם נקי, תתעבר, הקדוש ברוך הוא הולך איתו בנקיות. ואם עיקש, אדם שהולך בדרכים עקומות ופתלתלות, תתאפל, הקדוש ברוך הוא הולך איתו גם בדרך כזאת. שאל יעקב שאלה נוספת, אמר לה, ומהי רמאיות? תספרי לי, מה, מה אבא שלך כזה רמאי? אמרה לי, אל תשאל, הוא עוד יכול לתת לך בסוף את לאה. אית לי אחת דקשישא מיניי, יש לאחות מבוגרת ממני, מתאים לו לתת אותה לך. ולא מין סבלי מקמה, הוא לא ייתן לי להתחתן לפניה. אז יעקב אמר, אין בעיה, אני אתן לך סימנים. בלילה, אז בזמנם לא היה אור. אני אדע לפי הסימנים, אני אשאל אותך מה הסימנים, תגידי לי, ואז... את יודעת את הסימנים, היא לא תדע, אז אני אדע שזה את, או שזה לא את. מסר לה סימנים. וכך באמת היא שמרה את הסימנים האלה, לא גילתה לאביה. וכשהגיע הליל לחתונה, כמעט הליליה, ובאמת זה מה שעשה לבן, הוא הביא את לאה במקום את רחל, אז רחל אמרה לעצמה, אשתא מכספא החטא היא, עכשיו אחות שלה ת... תתבייש. יעקב אבינו ישאל אותה מה הסימנים והיא לא תדע. יכול להיות מזה גם פריצות גדולה, כי אז היא... כל... כל הסיפור הזה יתפרסם. מסרטין ונעלה. הלכה מסרה את הסימנים ללאה. דכתיב ויהי בבוקר והנה היא לאה. בכלל דעד אשתא לאו לאה, אם היא רק עכשיו נהייתה לאה? היא תמיד הייתה לאה. אלא מתוך סימנים שמסרה מסרה, רחל ללאה, אז אצל יעקב אבינו רק בבוקר נודע לו שזה לאה. לא הבה אה ידע יעקב עד אשתא, רק בבוקר נודע לו שזה לאה ולא רחל. לפיכך, נחמד שרחל הייתה צנועה והיא לא רצתה לפרסם את הסימנים. והיא לא, לא רצתה, יש מבהרים, שלאה. אם היא לא תדע את הסימנים ויעקב ישאל אותה אז יעקב ידע שהיא לא רחל, ואז יצא מזה פרסום, ואז יתפרסם שיעקב נתן לה סימנים, ואז יצא מזה חוסר של צניעות. לכן זכתה ויצא ממנה שאול, שגם הוא היה צנוע. ומה הייתה הצניעות? מה הצניעות הייתה בשאול? דכתיב. שמואל הנביא כבר אמר לשאול המלך שהוא עתיד להיות המלך, אבל ואת דבר המלוכה לא הגיד לו אשר אמר שמואל, הוא לא רצה לפרסם שהוא אמור להיות מלך. לפי כך זכה ויצאת ממנו אסתר. מה היה הצניעות של אסתר? אסתר מה היא? יש גרסה. תכתיב, אין אסתר מגדת את אמה ואת מולדתה, לא סיפרה את אמה. אמר ואמר רבי אלעזר אמרה נוספת, כשהקדוש ברוך הוא פוסק גדולה לאדם, פוסק את הגדולה לבניו ולבני בניו עד סוף כל הדורות. שנאמר, ואת מלכים לכיסא ויושיבם לנצח. אז אתה רואה קודם כל שהגדולה היא לדורי דורות. הפסוק מוסיף ואומר, ויגבהו, דורשים מזה, ואם הגיס דעתו, אדם מתגאה, מחמת מלכותו, הקדוש ברוך הוא משפילו. כי כתוב כאן, ויגבהו, ושנאמר פסוק אחר כך, ואם אסורים, בזיקים וגומר ילכדון בחב... בחבלי עוני שאם על ידי זה שהם קיבלו גדולה הם מגביהים את עצמם אז זה גורם שהם יהיו אסורים בזיקים וילכדו בחבלי עוני הם יהיו עניים חלילה. במגילה כתוב ואת מאמר מרדכי אסתר עושה מה היה המאמר מרדכי שהיא עשתה? אמר רבי שהייתה מראה דם נידה לחכמים כדי לדעת אם היא טהורה או לא הפסוק שמה אומר, כאשר הייתה באומנה איתו. אמר רבא בר לימה, שהייתה עומדת מחיקו של אחשורוש, במחמת נקיות, כדי שלא תהיה נמאסת על מרדכי, מחמת שהייתה אצל אחשורוש, הייתה טובלת ויושבת בחיקו של מרדכי. יש פה דבר סתר. הפסוק אומר בתהילים, אתה... סתר לי, ואסתר זה מלשון סתר. כותב הזוהר הקדוש, חלק ג', דף רע"ו, עמוד א', יוצא פרשת כי תצא. אני קורא את המילים של הזוהר הקדוש. והכה רב רבה, כאן יש דבר, סתר, סוד גדול מאוד. ובגין דה אסתר, לכן היא נקראת בשם אסתר, לישנא דסיטראה, אתה סתר לי. לשון של סתר, כמו שנאמר בפסוק, אתה סתר לי. שכינת אסתירת לי מאחשוורוש, השכינה הסתירה את אסתר מאחשוורוש, מה פירוש? לכאורה נראה שהם היו ביחסי נישואין? <laughs> אומר הזוהר הקדוש מילים ברורות. ויהיב לי שידה באתרי, באתרה. זאת אומרת, במקום אסתר, אחשורוש קיבל שידה, שהייתה נראית לו כאילו שזה אסתר. והתהדרה היא בדרועי דמרדכי, אבל היא חזרה לזרועו של מרדכי. היא לא הייתה באמת אצל אחשורוש. ומרדכי, דהווידע שמה מפורש. מרדכי ידע את השם המפורש. וגם ידע שבעין לשון, עבד קולדה בחוכמתה. הוא עשה את הדבר, הדבר הגדול הזה, את כל הדבר הזה, בחוכמה. אומר הזוהר הקדוש, שמה שכתוב כאן זה לא כפשוטו, אבל דרך הסוד, באמת, אסתר נשארה בטהרתה. הפסוק אומר בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, הוא השגיח על אסתר. היה שם סיפור שקצף בגתן ותרש. הם כעסו על המלך אחשורוש. אמר רבי חייא בר אבא, אמר בשם רבי יוחנן, הקדוש ברוך הוא הרגיז, הקציף הקדוש ברוך הוא את פרעה, האדון, על שר המשקים ושר האופים, כמו שמובא בפרשת מקץ בספר בראשית, הקציף את שר המשקים ושר האופים, את, את פרעה על שר המשקים ושר האופים עבדיו, כדי לעשות רצון צדיק ומנו יוסף, שעל ידי זה שלחו את שר המשקים ושר האופים לתוך בית הסוהר והם חלמו חלום ויוסף פתר להם את החלום ובזכות זה באמת זכות שקרה בדיוק מה שיוסף פתר אז אחר כך כשפרעה חלם אז הוציאו אותו בשביל שיפתור את החלום של פרעה שנאמר ששר המשקים מספר לפרעה שהיה להם פותר חלום בבית הסוהר ושם איתנו נער עברי וגומר וכן הקדוש ברוך הוא הרגיז עבדים, בקטן ותרש, על אדוניהם, על אחשורוש, וכל זה כדי לעשות נס לצדיק. והאמנו מי הצדיק? מרדכי. נכתיב שבקטן ותרש רצו להרוג את אחשורוש, כמו שמיד נראה. ומרדכי גילה את המזימה, והלך לספר את זה לאחשורוש, ועל ידי זה השתלשל הנס שהוא ניצל. יכתיב דבר למרדכי ויגמר, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם אחשורוש ויגמר, ויכתב בספר דברי הימים שמרדכי הציל את המלך ויגמר, ועל ידי זה בא ישועה, בלילה הוא נדדה שנות המלך, כמו שמסופר במגילה. גמרא באה והולכת ומספרת מה היה. אמר רבי יוחנן, בגתן ותרש לא היו פרסים, הם היו שני תרסין אבו, אומה שנקראת תרסי. והיו מספרים ומדברים ביניהם בלשון אחרת ממה שכולם היו מדברים, בלשון טורסי הם היו מדברים. והיו אומרים זה לזה, מיום שבת זו, אסתר, אל אחשורוש, לא ראינו שינה בעינינו, אי אפשר לישון פה בלילה. אומר רש"י, מתוך שהייתה חביבה עליו, היה מרבה בתשמיש וצמא לשתות. אז הם כעסו עליו, רוצים להרוג אותו. בוא ונטיל ארץ בספל של השתייה של אחשורוש שהם נותנים לו, כדי שאחשורוש ימות. והן לא היו יודעים כי מרדכי מיושבי לשכת הגזית היה. הוא היה מהסנהדרין בבית המקדש, והיה יודע בשבעים לשון והוא הכיר את השפה שלהם. אמר לו, האחד אמר לחברו, איך אנחנו יכולים ביחד לעשות את המזימה הזאת? הרי כל אחד מאיתנו עובד במשמרת אחרת. כל אחד ממונה על עבודה אחרת. והלוא אין משמרתי ומשמרתך שווה. אנחנו לא יכולים להחסיר מהמשמרת שלנו בשביל להטיל הרס. אנחנו שנינו צריכים להיות במשמרת. אמר לו, אני אשמור גם את משמרתי וגם את משמרתך, ואתה בינתיים תכין את ה... סם המוות. והיינו דכתיב, שכשמרדכי סיפר על המזימה הזאת, כתוב, היבוקש הדבר וימצא. איך, איך מצאו? שלא נמצאו במשמרתם. זה הוכיח שהם באמת הלכו להכין את הסם המוות. אחרי הסיפור של בקתם ותרש, שני המשרתים של אחשוורוש, שני העבדים של אחשוורוש, שמרדכי הציל את אחשוורוש מהם, כתוב, אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. מה אחר הדברים האלה? מה, עד עכשיו אך הקדוש ברוך הוא לא היה יכול לגדל את אמן עד הסיפור עם בקתם ותרש? אמר רבא כן, אחר שברא הקדוש ברוך הוא רפואה למכה שעתידה לבוא על ידי אמן, כבר יש דרך להינצל מהמן על ידי, שנכתב בספר דברי הימים, שמרדכי הציל את המלך ועל ידי זה תבוא הישועה מהמן, כבר הקדוש ברוך הוא יכול להביא את, הרפואה, את המכה, את אמן, כי כבר יש רפואה להינצל ממנו. ואמר יש לקיש, אין הקדוש ברוך הוא מכה את עם ישראל אלא אם כן בורא להם רפואה תחילה. לפני שהוא מכה אותם, הוא כבר לפני כן מכין את הרפואה, שעל ידי הרפואה הזאת הם ירפאו, שנאמר קודם כרופאי לישראל, ורק אחר כך כתוב ונגלה עוון אפרים על ידי המכה שהקדוש ברוך הוא חלילה יביא. אבל אומות העולם אינו כן, אלא קודם כל מכה אותם. ורק אחר כך בורא להם רפואה, שנאמר קודם ונגף השם את מצרים, נגוף, ורק אחר כך מכין את הרפואה ורפוא. כתוב שהמן רצה להרוג את מרדכי, הוא כעס עליו, שהוא לא משתחווה לפניו. אבל ואיבס בעיניו של המן נשלוח יד במרדכי לבדו. אמר רבא, בתחילה הוא רצה לשלוח ביד ולהרוג במרדכי לבדו. ולבסוף, מה קרה שהיה ואיבס בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו? כי הגידו לו את עם מרדכי. מי זה העם מרדכי שבהם הוא רצה לשלוח יד? בעם מרדכי הוא מאנו רבנן. ולבסוף, ויבקש להשמיד את כל היהודים. מי זה כל היהודים? בכל היהודים כפשוטו. מה הייתה המזימה? דבר ראשון, הוא עשה גורל. כדי לדעת באיזה יום לקיים את המזימה שלו, להרוג את עם ישראל חלילה. הפיל פור, הוא הגורל, ויצא לו בגורל חודש אדר. תנא, כיוון שנפל הגורל הפור בחודש אדר, המן שמח שמחה גדולה, אמר מה? נפל לי פור בחודש שהוא באמת נגד עם ישראל, בדיוק בחודש הזה מת בו משה, הוא חשב שזה זמן לא טוב, ולא היה יודע שבשבעה באדר אמנם מת משה, אבל בשבעה באדר גם נולד משה. כשהמן רצה להשפיע על אחשוורוש, שייתן לו להרוג את, חלילה, את עם ישראל, הוא אומר לו, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, וכולי. דורש את הגמרא, אמר רבא, לקה דאדלישנבישה כאמן. אין מי שיודע לדבר דברים רעים על עם ישראל כמו המן הרשע. מה הוא התכוון לרמז? אמר לי, המן בא לאחשוורוש, אומר, תא הכלינו. רוצה לכלות חלילה את עם ישראל. אז אחשוורוש אמר לי לאמן, מסטפינה מאלוקיו, הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, דלא להביט בי כדאבת בקמיהי. אנחנו לא הראשונים שזוממים כך לעשות לעם ישראל. אני לא רוצה להיות משל ושנינה כמו שקודמי היו. אמר לי, אמר לאחשוורוש, אין לך מה לפחד, עם ישראל בזמן הזה ישנו עם אחד, מלשון ישנים, ישנו מן המצוות, הם כבר לא מקיימים את המצוות כמו שצריך. אחשוורוש אמר לי, בסדר, אבל יש רבנים שם, התביעו רבנן שהם כן מקיימים את המצוות. אמר לי, עם אחד הם, הם ערבים זה לזה. אז זה שיש כאלה שלא מקיימים מצוות, זה מזיק גם לצדיקים. ממשיך אמן ומשכנע את אחשוורוש, העם הזה הוא מפוזר, הוא מפורד בכל מדינות מלכותיך. מה הוא מתכוון לשכנע פה? שמא תאמר, מה אתה תשמיד עם שלם? כורך אני עושה במלכותיך. הם נמצאים מקובצים במקום אחד, ואם תהרוג אותם, המקום הזה יהיה לא מיושב. זה לא נכון. מפוזרים הם בין העמים, ולא ירגישו בכלל שהם חסרים. שמא תאמר, אית הנאה מן היו. הם נותנים הנאה לבריות? לא, זה לא נכון. מפורד, כמו פרידה זו שאינה עושה פירות, לא יכולה להוליד. ושמא תאמר, איכא מי דינתא מינא יהיו. יש איזו מדינה קטנה מהם, שאם הם, חלילה תעשה בהם את המזימה הזאת, תתרוקן המדינה הזאת. תלמוד לומר, לא, בכל מדינות מלכותיך, בכל מדינה יש קצת יהודים. והוא מוסיף ואומר, ודתיהם שונות מכל עם. מה הוא מתכוון לומר? שהם נפרדים מאיתנו. דלא אחלי מינן, הם לא מוכנים לאכול מהמאכלים שלנו. ולא נס וימינן, לא מוכנים להתחתן עם הנשים שלנו. ולא מין סבילן, לא נותנים להם, לנו מהנשים שלהם. ממשיך המן לשכנע. ואת דתי המלך אינם עושים. הם לא מוכנים לשלם מס, לא מוכנים לשלם ארנונה. דמפקי לקולה השטה בשי פאי. כל השנה הם אומרים, שבת היום, זה ראשי תיבות שי, פסח היום, ראשי תיבות פאי, כל פעם שבאמת מבקש מהם בואו ותעשו את מה שצריך בשביל המלך, תמיד הם מתחמקים, יש להם חגים, שבתות, כל הזמן. ולמלך אין שווה להניחם, אין שום מנה וחשש להניח אותם. למה? דאכלו ושתו, הם אוכלים ושותים, ומבזו לילה מלכות. איזה ביזיון הם עושים למלכות, אני אספר לך. ואפילו אם נופל זבוב בכוסו של אחד מהם, זה לא מגעיל אותו. זורקו את הזבוב ושותהו את מה שנשאר הוא שותה. <laughs> ואם אדוני המלך נוגע בכוסו של יין של אחד מהם, מיד הם אומרים זה יין נסך. חובטו בקרקע, שופך את היין בקרקע ואינו שותהו. כי גזרו לא לשתות יין של עובדי כוכבים. <laughs> אם על המלך טוב, אומר המן, ייכתב לעבדם. ואני מוכן לתת לך על זה תשלום. עשרת אלפים כיכר כסף אשכול וגומר להביא אל גנזי המלך. אמר איש לקיש, גם כאן הקדוש ברוך הוא הקדים רפואה למכה. גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם שעתיד המן אשכול שקלים על ישראל, עשרת אלפים כיכר כסף כדי לאבדם, לפיכך הקדים שקליהן לשקליו. שעם ישראל ייתנו מחצית השקל. והיינו דתנן. תחילת מסכת שקלים, בראש חודש אדר, באחד באדר. כבר בית דין מכריזים ומשק... ומשמיעים על השקלים שעם ישראל כבר ייתנו מחצית השקל במהלך חודש אדר, כדי שבראש חודש ניסן כבר יהיה השקלים של כל עם ישראל ויוכלו מהכסף הזה לקנות את הקורבנות, שמראש חודש ניסן מתחילים להשתמש מהכסף החדש של השנה הזו. וכן, בראש חודש אדר היו משמיעים ועל הכיליים, כי במהלך כל החורף ירדו גשמים. עכשיו בסוף החורף, בחודש אדר, מתחילים כבר הצמחים להיות ניכרים. אז בית דין היו משמיעים, רבותיי, תיזהרו שלא יהיו לכם פה שני צמחים שאסור להם לגדול ביחד. אני יודע אם יש פה כרם, אסור שיהיה ירקות בתוך הכרם. ואם יש, זרעים שהם ביחד, שהם כלאיים זה בזה, צריך לעקור חלק מהם. אחרי שהמן אומר לך, שוואו, שאני משלם לך, עשרת אלפים כיכר כסף, העיקר, בוא ותעשה בשבילי את השירות הזה, כתב לעבדם. ויאמר המלך לאמן, אתה מדבר איתי על כסף? הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך, מכר אותם במכירת חיסול, בלי תשלום, בחינם תקח אותם. אמר רבי אבא, משל דאחשוורוש, שלא היה מוכן לקבל כסף בשביל לאבד את עם ישראל, והמן שהיה מוכן לשלם כסף, למה הדבר דומה? לשני בני אדם, לאחד היה לו בשדה כזה גבעה של אדמה, תל, בתוך שדה, וזה הפריע לו, כל פעם הוא רוצה לחרוש, אז מחרישה ככה לא הולכת לא, לא ישר. ולאחד היה לו חריץ, בור בתוך שדהו, גם כן הפריע לו לחרוש את השדה בצורה כזאת. בעל החריץ אמר, מי יתן לי תל זה בדמים? אני צריך את האפר של התל כדי לסתום את הבור. אני מוכן לשלם על זה. בעל התל, כל פעם כשהוא בא לחרוש את השדה, אמר, מי ייתן לי חריץ זה של השכן בדמים כדי שאני אוכל לשים שם את התל? לימים הם נפגשו, דפגו זה אצל זה. אמר לו בעל החריץ לבעל התל, מכור לי טילך, אני מוכן לשלם לך, תמכור לי את הגבעה הזאת. אמר לו בעל התל, טול אותם בחינם, טול אותם בחינם, כך והלוואי, הוא רוצה להתפטר מזה. ככה גם אמן הציע לאחשוורוש לשלם לו, הוא כמו... בעל ה... כמו, הריש... כמו הראשון. בעל החריץ, זה המן. אומר לאחשורוש שהוא בעל התל, אני מוכן לשלם לך. אומר לו בעל התל, קח, קח את העם ישראל בחינם. מסבירים שיש כאן רמז. אחשורוש, איך הוא ניסה לקלקל את עם ישראל? על ידי שהוא קירב אותם. בואו, קחו מה שאתם רוצים, קחו זה, קחו זה. כאילו מראה לעם ישראל, שמעו... מה אתם צריכים להיות בתוך הבית כנסת, בתוך בית מדרש, סגורים? בואו תיפתחו לעולם. הביא להם את המשתה של אחשוורוש, וזה מה שגרם בסוף בגלל שהם נהנו מסעודתו של אותו רשע לכל הגזרה הקשה. והמן, איך הוא ניסה לה... להשמיד את עם ישראל? בדרך הפוכה, הוא הולך איתם ישר, הראה את הפרצוף האמיתי שלו שהוא שונא אותם. גם אחשוורוש שהראה לעם ישראל פנים שוחקות, וגם המן שאירה להם את הפנים הזועפות, שניהם בעצם רוצים להשמיד את עם ישראל באותה מידה. זה בצורה של גבעה, של ערימה, של כאילו נותן דברים, וזה על ידי חריץ, כאילו רוצה לקבור את עם ישראל. אבל שניהם בעצם שונאים את עם ישראל אותו דבר. וזה, לצערנו הרב, לא היה רק בזמן של המן ואחשורוש. ויעשר ויסר... המלך את הבעתו מעל ידו, ויתנע להמן וגומר. הטבעת שהייתה למלך היה עליה חותמת. בחותמת הזאת היו יכולים לחתום על האיגרות, על ידי זה היו יכולים לגזור כל גזרה שרוצים. אמר רבי אבא בר כהנא, כשעם ישראל ראו שהמלך אחשורוש הסיר את הטבעת, נתן אותה להמן, והוא יכול לגזור כל גזרה שהוא רוצה, גדולה הפעולה שנפעלה על ידי הסרת הטבעת של אחשורוש, שעוררה את עם ישראל בתשובה לקרוע שערי שמיים, יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שהתנבאו להם לישראל כדי שיחזרו בתשובה שכולם לא יחזרו למוטב, מציאות שהיה חורבן בית ראשון. ודווקא אילו הסרת הטבעת היא זאת שהחזירתם למוטב, שהם גזרו תענית, לחזור בתשובה, להתענות, לבכות, מספד, שק ואפר, ובזכות זה הם זכו לישועה הגדולה. וכמו שעשה הקדוש ברוך הוא ניסים לאבותינו בימי מרדכי ואסתר, כן נזכה שיעשה הקדוש ברוך הוא ניסים גם לנו בזמן הזה. ועד כאן דף י"ג.